ארבע שנים ויותר לאחר ביצוע ההתנתקות מחבל עזה ומצפון השומרון, חלק משמעותי מציבור המפונים עדיין לא מצאו את מקומם הקבוע, חלקם עדיין לא נקלטו בעבודה, בתעסוקה. Harsh words from the State Commission that is investigating the welfare of Gush Katif and Northern Samaria evacuees. The commission released an interim report on Tuesday slamming the government's handling of the evacuees over the past 4 years. אנחנו עוסקים בבעיה שהיו משפחות שהוצאו מביתה נגד רצונה, והממשלה לקחה על עצמה מחויבות מסוימת, וזה לוקח יותר מדי זמן להגשים אותה. The commission did not place blame on any specific members of past or current governments, but the commission, as well as a few MKs, placed current responsibility on the new government to find immediate solutions. הגענו למסקנה שמן הראוי לפרסם כבר לעת הזאת דוח ביניים שתהיה לו מטרה מאוד מאוד מצומצמת, והיא לתת הזדמנות לממשלת ישראל החדשה, זו שעדיין לא הייתה לה הזדמנות לעסוק בנושא שיקומם של המפונים, לעשות איזשהו מעשה כדי לטפל במצוקות מסוימות, בבעיות מסוימות ממוקדות שאנחנו עמדנו עליהן בדוח הביניים. אני רוצה לפנות מפה לראש הממשלה. יש לך את ההזדמנות, יש לך את הזכות, יש לך את החובה בעיקר, כי התחייבת בפני הציבור הזה לפני הבחירות, אחרי הבחירות, והוועדה שהיא ועדה ממלכתית מטילה זאת עליך. Following the press conference announcing the results of the report, a group of MKs from a variety of parties and former Gush Katif residents gave their reactions to the report. שוחחתי לפני מספר דקות עם ציפי לבני, יושבת ראש האופוזיציה, ואני מודיע לכם שהאופוזיציה תתמוך בכל פעילות שצריכה להתבצע כדי לבצע את הדוח כהלכתו. זאת פעם שנייה שמאוד קשה לי להגיד אמרנו לכם. זה היה נכון כשפרצה מלחמה מעזה, ואנחנו כמובן אמרנו את זה לפני שגורשנו, וגם הפעם אני מרגישה שאמרנו, אמרנו שהממשלה לא עושה דייה כדי לפתור את הבעיה של גוש קטיף. Your own and her family live in a modular house north of Ashkelon 4 years after they had to leave their Gush Katif home. מה עברתי 4 שנים? 3 שנים בא לא עובד בבית, ממש לא חגיגה, קשה מאוד. היה לנו עסק גדול שביום אחד בהיר נגדע כמו כולנו. Although the commission placed heavy blame on a lack of government action, they also said that the former Gush Katif residents who tried hardest usually found better results. הם היו יכולים מבחינתם לעשות יותר, ויש לנו דוגמאות חיות מתוך העדויות שמי שהשתדלו או מי שלא המתינו להישגים יותר גדולים וצעדו קדימה, גם שיקמו את עצמם יותר מהר, בעזרה כזאת או אחרת גם של הרשויות הציבור. Benjamin Spear reporting for the Jerusalem Post, J-Post TV.